היה לי. כן, סבתוש. סבתי. אתה רוצה קפה? היה לי. כן, אם ניקח קפה, נשמח, תודה. איזה חמודה, היא עושה את הקפה הכי טוב בעולם. תודה, סבתי. היה לי. כן, סבתי. אתה נראה לי יותר מדי עצוב. הגיע הזמן היא גומרת אותי. שתלך לסטיבן. את רוצה שאני אסע לסטיבן? כן, הגיע הזמן. והיית נגד הזוגיות הזאת פעם. ואת חושבת שאני צריך לנסוע ללונדון, לסטיבן? כן. ותמצא בחורה יפה, הנה, התחילה שוב עם הבחורה. ויהיה לך הכל טוב. היא אומרת לי לנסוע לסטיבן, ואז היא אומרת לי תמצא בחורה. כאילו, אין, היא לא... איזו האמביוולנטיות שהיא משדרת לי. היא כאילו אומרת לי סע לסטיבן, ומתכוונת בחורה כאילו. הגיע הזמן. אבל איך את אומרת לי סטיבן, ואז את אומרת לי בחורה? את יודעת שסטיבן זה בחור, ואנחנו כל הזמן מגיעים לזה, ואת לא שלמה עם זה. אני שלמה, אפשר גם כל בחור חייב שיהיה לו בחורה. זה לא נכון, סבתי. כבר עברנו את זה. טוב, עברנו סליחה. את זה. סליחה, שתדברו רק, לא צריך בשבילך. אז מה, אז את אומרת לי לנסוע לסטיבן? תסע לסטיבן, כן. היא משהו. כאילו, היא מרגישה שאני צריך את זה. היא מרגישה שחסר לי זוגיות. והיא לא שלמה, היא לא שלמה עם זה שאני גיי. אבל מה לעשות? אני אסע, סבתי. את נותנת לי פה פוש שאני חייב אותו. אני פשוט חייב את הפוש הזה, סבתי. יהיה טוב. אני רוצה להאמין גם. הכל יהיה טוב. אני רוצה להאמין בזה, סבתי. את נותנת לי כוח.